זוכרות זה ארגון של ישראלים שפועל להעלאת המודעות לנכבה הפלסטינית בקרב יהודים בישראל. אנחנו פועלים מתוך ידיעה שיהודים בישראל לא יודעים כמעט כלום על הנכבה, ואנחנו חושבים שידיעה כזה היא הכרחית בשביל לקחת אחריות גם על חלקנו בנכבה. היום זה 29 בנובמבר, שזה אנחנו מציינים 60 שנה להחלטת החלוקה, החלטת החלוקה של האום, שזה בעצם מדובר על כחצי מיליון ערבים שהיו צריכים בעצם לאבד את בתיהם, לפי התוכנית הזאת. וזה בעצם הרעיון והמעשה מאז כל החלוקה וההפרדה בין יהודים וערבים, שהוא הבסיס לכל הסכסוך הזה. ולכן אנחנו מציינים את תוכנית החלוקה לא בשמחה גדולה, ממש לא, אני חושב שזה השורש של הסכסוך שלנו. ברגע שאנחנו נבין את זה ואולי נפעל נגד זה, אולי נוכל לפתור את הסכסוך. בדיוק לפתור זה צריך להיות תוצר של תהליך של, של חשיבה על פתרון. אי אפשר להגיע לשאלה בכלל של איך בדיוק פותרים לפני שמכירים בזה ש, שיש כאן משהו להתמודד איתו, מה שאנחנו עושים, מה ששנים כאן התעלמו ממנו. גם הזיכרון של האנשים האלה וגם האנשים האלה עצמם, זה אנשים שחיים, צילמו אותם לפני כמה חודשים. עכשיו, לפני חודש, חודשיים או משהו כזה בזמן האחרון בלבנון וזה פליטים, זה רק בשביל להמחיש שזה הפליטים, זה בני אדם, זה אנשים שחיים עד היום ב... תראי עוד הפעם, זו סוגיה מאוד מאוד עדינה, אבל אני מכבד את אני מודיע לך, אתה משרת את הזבלות הערבים האלה. מדברים על נכבה, אתם מדברים. בושה וחרפה. I'm bitchin' with you. I'm bitchin' with you.